זה עולם יפה כל כך. כתבה ריקי זקן. הטבע קורא לך, חבר, ואם הטבע קורא לך, רוץ אליו, מהר. קום בבוקר ותשמח, כי זה עולם יפה כל כך. ציפורים על ראש אילן, ואתה מוזמן לשיר איתן, לשיר כמותן. אגן פתוח, זה הזמן לרקוד ריקוד קטן. פרפר מזמין פרפר אחר, הטבע אומר, תורך חבר, ואם הטבע קורא לך, רוץ אליו, מהר. קום בבוקר ותשמח, כי זה עולם יפה כל כך.